כסף זה דבר טוב. נכון, זה אפשרי. זה אפשרי. נכון. ואז כאילו שחררתי, אני לא כאילו... אבל אם הביאו לך כסף, אתה גם פחות תשמח ממנו. נכון. כן. ולכן... זה הכל דבר. רגע. פה תתרכזו, תראו משהו, תתרכזו. אם הביאו לך כסף, ואתה לא באמת רוצה, אם אתה לא תלוי בו, אז אתה פחות תשמח ממנו, אבל תמיד יהיה לך את השקט הפנימי. אבל אני אומר, תהפוך את האפשרי למחויב. שכשהביאו לך כסף, תשמח ממנו, ובו זמנית תהיה לך את החווה של השקט הפנימי. בסוף, אתה אמור לחוות שקט פנימי, בזה שרע לך מזה שאין לך כסף. אני יודע לעבוד. אני יודע, אני מסביר לך שבקצה האחרון המחויב והאפשרי מתחברים, ואז מה שאתה חווה בכלום, עכשיו עדיין תחבר את החוויה הזאת לחוויה של הצמצום. רק רציתי של ההבהרה, שלא תחשבו שאנחנו עוד פעם בוחרים מהחוויות. בסוף אנחנו מחברים את שניהם. השאלה שלי, אם אני הולך לפי מה שאמרתי, כאילו שאני מפרק אצלי, כשאני עושה את, כאילו, את המחויב, כאילו את האפשרי כמחויב, ואני הולך עם זה כמה רחוק שאני יכול. אתה אומר גם שאני אחר כך אעשה, כאילו, בסוף אתה לא תבדיל בינינו. מבחינתך לא לרצות שום דבר ולרצות הכל ולהרגיש להרגיש אותו דבר. השאלה היא כבר אני עובר על הציר הפוך. על הציר הזה הבנתי, בסדר? נגיד, אם אני אומר את כל מה שאפשרי, תעשה מחויב עכשיו. אתה יודע מה זה אומר בכלל? לא. זה אומר שמבחינתך מחויב שיהיה שולחן. בוא נגיד שולחן, אפשרי שולחן, מחויב שיהיה או לא? תסתכלו, בואו נראה מה זה מחויב אפשרי. מחויב שיהיה שולחן? לא, אפשר לשרוף אותו, אין שולחן, נכון? לא תסתכלו. מה מחויב שיהיה קיים? המציאות? תמיד קיים, תמיד משהו קיים. עכשיו, אם אני אומר לך, תהפוך את האפשרי למחויב, זאת אומרת שאתה בראש שלך אמור לחוות שאין שום אפשרות שלא יהיה שולחן. נכון. כמו שאין אפשרות שלא יהיה מציאות, ככה אין אפשרות שלא יהיה שולחן. זאת אומרת שמבחינתך אתה אמור להתייחס... עכשיו, מה זה אומר אבל? יכול להיות מקום שאין בו מציאות? יכול להיות זמן שאין בו מציאות? לא. אם אתה עושה השוואה לשולחן, יכול להיות מקום שאין בו שולחן? אם אנחנו אומרים שהשולחן האפשרי הוא מחויב, אז זאת אומרת שיש בכל מקום שולחן. זאת אומרת שבכל זמן יש שולחן. אז מה קיבלנו? עוד פעם כלום. כי אם בכל מקום יש שולחן, ובכל זמן יש שולחן, אז יש רק שולחן. אם יש רק שולחן, אז עוד פעם אנחנו בכלום. אם אתה לוקח את האפשרי והופך אותה למחויב ושלמות, אז בעצם עוד פעם הגעת לכלום. כי אם מחויב שהוא יהיה קיים, אז רק הוא קיים, אז עוד פעם הגענו לאחד. אבל אז אתה על שניים, שזה גם שולחן וזה גם רק הוא קיים. קיים רק שולחן, זה צמצום וכמה הוא. אבל בוא לא, אבל אני לא רוצה שאני אכנס את זה עכשיו. אני רוצה, למרות שההיכנסות לזה היא טובה, כי כשאנחנו מנתחים דברים בצורה מופשטת, אחר כך אתה מנביש את זה על התהליכים, אתה מבין את זה. בוא נדבר עוד פעם, אני רוצה על הקטע של מה אתה רוצה. רציתי להגיד לה למה משהו. ששואלים למה, עוד איזה סוג של היבט, מהשאלות של הלמה, יש כאילו ציר של זמן דמיוני נניח, וככל שאתה שואל יותר את הלמה, כאילו זה מחבר אותך יותר לרגע הזה. לרגע הזה, כאילו השאלה עצמה... לא, שאלה למה כרגע או למה קודם? לא, לא משנה, כרגע אתה שואל את זה למה. למה הוא יחזור לי אחורה בהיסטוריה? לא בהיסטוריה, נניח למה אתה יושב, טק, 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 בסוף זה מגיע כי בכל כך בשביל... למה אתה יושב עכשיו? למה עכשיו אתה רוצה להיות? לא, כי יכול להיות לך, למה אני יושב? כי אתמול מקמו אותי פה. לא משנה, אבל מה שלא יהיה בסופו של דבר, השאלה של הלמה, מה שלא תעשי בסופו של דבר תחבר אותך. תלוי איך אתה שואל את הלמה. בסוף, גם בסוף אתה תצא מהזמן, לא, אתה בסוף, לא, אם אתה תלך עד הסוף אחורה, אז אתה בעצם תגיע למה שיש מחוץ לרגע. נכון. ומה היה לפני התחלת כל האירועים? את מה שמניע את הרגע של עכשיו. אוקיי, בוא נלך עוד פעם על הנושא. של מה אתה רוצה? אני רוצה להרגיש טוב. עכשיו תעצור. תעצור. רוצה להרגיש טוב, פירושו יש לי בעיה. נכון? זה פירושו אני כרגע לא מרגיש טוב. לא בהכרח. פירושו יש לי בעיה שאולי אני ארגיש לא טוב. בסדר? פירושו שיכול להיות שאני ארגיש לא טוב, זה בעיה. אתה רוצה להרגיש טוב? כן, מה הבעיה בזה? אז מה אתה רוצה? רוצה להרגיש טוב? אז תרגיש טוב. כי אתה פוחד, לא... אז תרגיש טוב. אז מה אתה רוצה? להרגיש טוב, אני לא מבין מה אתה שואל. אז אתה אומר אני רוצה להרגיש טוב, ואני לא מרגיש טוב. כן. אוקיי. עכשיו תחשוב. עכשיו אני רוצה להסביר לך משהו, אני אסביר לכם את זה, אמרתי את זה קודם, אני אגיד את זה עוד פעם. פה אנחנו מנסים לצאת מההרגל המחשבתי.
אתה מהיום שנולדת היית רגיל לחשוב בצורה מסוימת. עכשיו פה בוא תנסה לחשוב קצת אחרת. כאילו, אבל אתה כאילו אמור לנתק לרגע אחד את הרגילים שלך. אוקיי? עכשיו אני שואל אותך עוד פעם. עכשיו תקשיב. אני שואל אותך מה אתה רוצה, אבל אל תענה שום דבר שאתה לא בטוח באופן מוחלט שהוא נכון. זאת אומרת, עכשיו איך מדי אם הוא באופן מוחלט נכון או לא נכון? אם אולי תיאורטית יכול להיות שאתה טועה, אתה לא עונה תשובה. אתה לא עונה שום תשובה שתיאורטית יכול להיות שאתה טועה. בסדר? הבנת מה אמרתי עכשיו? אם תיאורטית יכול להיות שאם אתה מסוגל לחשוב שאולי אתה טועה, אז אל תבוא נותן לי את התשובה הזאת, כי זה מה שאתה לא בטוח בה. בסדר? אם אני רוצה משהו שאני לא יודע אפילו מה. תעצור, תעצור. רגע, תעצור. טוב, לא, רגע, רגע, אני אומר, איך תדע אם אתה בטוח או לא? אם אתה מסוגל לחשוב על משהו אחר, זה אומר שאתה לא בטוח שזה ככה. אוקיי. נכון? עכשיו, מה אתה רוצה? עכשיו תקשיב, אתה לא נותן לי שום תשובה שאתה לא בטוח באופן מוחלט שלא יכול להיות שהיא לא נכונה. זאת אומרת, אם תיאורטית יכול להיות שזה לא נכון, אתה לא נותן את התשובה. מה אתה רוצה? תחשוב, תחשוב רגע, תחשוב. יש מערכות לא יכול להיות שאני רוצה משהו אחר? זאת אומרת, אין אופציה שאני רוצה משהו אחר. אתה נגיד שאתה הולך להקפיץ לי תשובה, תשאל לך, אולי לא נכון, אולי אני רוצה משהו אחר. אולי, אולי, אולי אני רק חושב שאני רוצה את זה ואני רוצה הפוך. אוקיי, אז תשאל עוד פעם. תקשיב, נגיד, אני שואל לך, מה אתה רוצה? אתה אומר, אני רוצה להביא שטור. כן. יכול להיות, שאתה אומר, אני רוצה להביא שטור פירושו, מה אתה בעצם שולל? אני לא רוצה להביא שרע. לא, אני רוצה להביא שטור. מה זה נקרא רוצה להביא שטור? מה זה לא? לא רוצה להביא שרע. לפעמים רע. אה? לא רוצה להביא שטור לפעמים רע. רוצה להרגיש טוב, לא רוצה להרגיש רע. אוקיי, זאת אומרת, אני רוצה להרגיש טוב, אתה בעצם אומר, אני לא רוצה להרגיש רע. זאת אומרת, שיש אופציה שתרצה להרגיש טוב, יש אופציה שתרצה להרגיש רע, ואתה אומר, לא, אני לא רוצה להרגיש רע, אני רוצה להרגיש טוב. נכון? אם לא הייתה אופציה שתרצה להרגיש רע, עכשיו אני רוצה להרגיש טוב. לא, יש אני רוצה להרגיש רע, יש אני רוצה להרגיש טוב, ויש, אתה יודע, אני רוצה להרגיש טוב. לא, יש אופציה שאני מרגיש רע, לא יש. לא, רגע, רגע, מה אתה עושה? שאלו לך, מה אתה רוצה? יש אפשרות להרגיש רע. רגע, תעצור, תעצור, תעצור. אתה מתכוון שאתה לא מצליח לדמיין שאתה רוצה להרגיש רע. אין אפשרות כזאת. אוקיי, יש דבר כזה קוראים לו רע. כן. יש דבר כזה קוראים לו טוב. כן. יש דבר כזה קוראים לו רוצה. כן. יפה, אתה מסכים לי שהרוצה נמצא מחוץ, יש טוב ורע. אני רוצה רע, אני רוצה טוב. אני רוצה עכשיו לסבול, אני רוצה עכשיו ליהנות, אני רוצה עכשיו לכאב, אני רוצה, נכון? כן. עכשיו שואל לך, מה אתה רוצה? טוב. אתה אומר לי, אני רוצה להרגיש טוב. כן. עכשיו, אולי אתה רוצה להרגיש רע? אתה יכול לשאול? רגע, תקשיב, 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 אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיב. אתה אומר, מה אתה שואל אותי שאלות? אתה יכול עד מחר לשאול אותי שאלות, אבל תכלס, אני לא חווה את זה. מה זה אולי? למה שאני רוצה להרגיש רע? לא למה. מה יגע? אני אין אפשרות בכלל. לא, אני לא חווה את זה. אני שאמרתי שאתה חווה את זה? אז מה אתה שואל? אני שאלתי, האם יכול להיות תיאורטית במדע הבדיוני, שאתה כל כך אכזרי, שאתה רוצה להרגיש רע, ואתה שכחת את זה מעצמך כדי שתוכל להרגיש רע? אז זה כבר לא אני רוצה. מה? אתה שמעת מה שאמרתי? כן. אז מה? אין הסתה. זה כבר לא אני רוצה. יכול להיות. אחד למיליארד. זה כבר לא אני רוצה. גם אני רוצה להרגיש טוב לא יכול להיות. אולי, שאתה משוגע. גם אני רוצה להרגיש טוב לא יכול להיות שזה אתה רוצה. כי אם אני רוצה להרגיש טוב, למה אני בכלל רוצה? מה אמרת? אמרת, אם אני רוצה להרגיש רע, אז למה שמה... זה כבר לא אני, זה מישהו אחר רצה שאני את זה. זה כבר לא אני. ככה אמרת. אז גם בטוב, אם אתה באמת רוצה להרגיש טוב, היית מפסיק לרצות להרגיש טוב. למה? כי אם אתה רוצה להרגיש טוב, זה גם לך להרגיש רע. זאת אומרת, לא, זה אני רוצה להרגיש טוב, ולכן אני עכשיו רוצה את זה ואת זה. אתה תמיד על השניים. אתה בכל מקרה על השניים, וגם בטוב, גם הטוב בסוף צריך הרע. אני אשאל אותך יותר מזה, עזוב. האם תיאורטית יכול להיות שאתה בכלל רוצה להרגיש רע? אתה סתם בלבל את המוח שאתה רוצה להרגיש טוב. יכול להיות שאתה בכלל עובד עלינו עכשיו. מה? אני לא יכול להבין את זה. האם... מה, שמישהו אחר רוצה בשבילי שאני... לא, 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 שאתה... שאני רוצה, לא יכול להיות. תקשיב, אני עכשיו שואל אותו, תגיד לי, יכול להיות שהוא עובד עלינו? כן.
שהוא בכלל רוצה להדיש רע, הוא סתם אבל אתה אומר, אנחנו לא מבין, אני איזה. אתה שואל את הבן אדם לא נכון, אבל זה מה שאתה גיד, אני יכול להגיד לך. לא, אם אני הבנתי אותך, הוא שאל אותך אם יש סיכוי. סיכוי יש? לא, עכשיו במה זה תלוי? אתה אומר, אבל אני לא חווה את זה. לא, אין סיכוי. לא, אתה יכול להגיד. רגע, אין סיכוי. אפילו אם יש לך מילימטר שלא יודע, אפילו אם יש לך מילימטר שלא יודע, זה יכול להיות שם. רגע, שנייה. אמרת, רגע. אמרת, אין סיכוי. אין סיכוי למה? אין סיכוי לזה שאני כרגע רוצה שיהיה לי רע. אוקיי, כשאתה מבין את מה שאמרת עכשיו את המשפט הזה? אתה מבין? זאת אומרת, אם אתה מבין, זאת אומרת שיש אופציה כזאת. זאת אומרת, אין סיכוי שהאופציה הזאת שהיא האמיתית. עד כאן נכון? מה, אם אני מבין מה שאמרת? אתה אמרת, אין סיכוי שאני רוצה להרגיש רע. זאת אומרת, שיש אופציה שתרצה להרגיש רע, זאת אומרת, אין סיכוי שזאת האופציה. אין סיכוי שזאת האמת. נכון? מה בסדר? למה בסדר? אבל זה שקר! כל השקר הוא אופציה! זה האמת, זה השקר, אבל נכון שיש אופציה לשקר? כן, אז תראה, זה לא האמת, כי יש אופציה לשקר. זה לא מחויב אמרתי. לא, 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 אתה אל תוסיף, אתה אל תוסיף. לא, אני אומר לך מה שאני מבין. אני לא אמרתי לך שזה לא האמת. אני לא אמרתי את זה, אתה תדייק. בדרך אגב, בספר כתוב, אם אתה רוצה למצוא את האמת, מה אתה צריך לעשות? לנסות? לשקר. כתוב, אחרי שהגעת לאיזה מסקנה אמיתית, עכשיו תבדוק אם אפשר לשקר. אוקיי. אם אפשר לשקר, סימן שאולי שאולי אתה טועה והשקר נכון. נכון. עכשיו נראה עוד פעם. אתה רוצה להרגיש טוב. כן. עכשיו, האם יכול להיות שאתה רוצה להרגיש רע? אתה אומר, אין אפשרות. נכון, אין אפשרות כזאת. עכשיו שנייה. עכשיו אני שואל, שים לב גם לזה, האם אתה מבין מה אמרת? אתה מבין מה אמרת, בואו. כן, כן, מבין. אם אתה מבין מה אמרת, זאת אומרת שבראש שלך יש אופציה כזאת. עכשיו, אם יש אופציה כזאת, אז לא יכול להיות שלא יכול להיות כזה דבר, כי יש אופציה כזאת. אז זה שיש אופציה, זה אומר שזה... אופציה. האם יכול להיות שהשכל שלך כל כך עקום, כל כך זה, שאתה רוצה להרגיש רע, ואתה חושב שאתה רוצה להרגיש טוב, ואתה בטוח שאין אפשרות שאתה רוצה להרגיש רע? לא. רגע, תעצור! אתה מבין את מה שאמרת? כן. לא מה? לא יכול להיות שאני רוצה להרגיש רע. אתה מבין עכשיו את מה שאמרת? כן. אז זאת אומרת, יש אופציה כזאת. יש אופציה? מה זאת אומרת? אני לא מבין. אז תסביר מה זה יש אופציה כזאת, שאנחנו נבין אחד את השני? כשאתה אומר לי, X לא יכול להיות, ואתה מבין את מה שאתה אומר. נכון. אחרי כך תסביר למה אתה עושה איך. תקשיב, כשאתה אומר על משהו שהוא לא יכול להיות ואתה מבין את מה שאמרת, זאת אומרת שאתה יכול לדמיין את זה. אחרת לא היית מבין מה אמרת בכלל. כן, נכון. אז אם אתה יכול לדמיין את זה, זאת אומרת שמבחינתך זה אופציה. אתה אומר, כי אין סיכוי שזה ככה זה, אבל יש אופציה כזאת. אני לא מבין, אני מבין מה שאתה, אני שומע עד כאן, נכון? אבל אני לא מבין למה זה אופציה. לא, אני לא מבין למה זה אופציה. אני מבין שזה אופציה. אם אתה מסוגל לחשוב על זה, זה אופציה. זה אופציה שאני רוצה את זה. לא, אני לא אמרתי שכרגע אתה רוצה את זה. זה מה שאתה רוצה לשתור. אבל יש גם אופציה שאין. זה מה שאתה רוצה לשתור.